כנציג הרפתנים בישראל, החווים סיכול ממוקד מהו. דבר חיובי אחד הצליחה הממשלה לעשות, וזה לחבר קהלים שונים ורבים, אנשי מחאת הדיור, הרופאים, העובדים הסוציאליים, הרפתנים ועוד. אתה יודע מה, אדוני ראש הממשלה? נראה לי שצריך לדבר גלויות ולומר לך, זו לא הדרך. המסלול שבו אתה וממשלתך נעים בו מוביל להרס מוחלט של 9 עשירונים, ואתה יודע מה? הם לא מוכנים לקבל את המצב, ולכן אתה רואה את כל ההתעוררות הזאת. זו לא התעוררות כחמתית, אופנתית, זה לא גל של צעירים שיחלוף כשיתבגרו. הם למרבה ההפתעה כבר מבוגרים מספיק, וכבר תרמו הרבה בשביל להבין שהשיטה שבה בחרת מדירה אותם מהיכולת לעתיד בטוח. נכון, לא צריך מיד להגיע לדירה של 5 חדרים ומכונית מדוגמת, אבל צריך תקווה, ואת זה אתה וממשלתך שוללים מהם, שוללים מאיתנו. ולא רק הם, גם הוריהם, אנחנו, דור בני ה-50 וה-60, כאלה שכבר עשו כברת דרך ולא רצו מיד לעשות לביתם, מושג השגור על פי העשירון העליון, אנחנו עושים גם למען המדינה. שירתנו בצבא, עשינו מילואים עד גיל מבוגר, ומילאנו את חלקנו כאזרחים נאמנים. ומה כעת? נתת לטייקונים תוצרת בית להמר על כספי הפנסיה של כולנו. ועכשיו נולד מושג חדש, תספורת. בזמני עבר המושג הזה היה שייך למספרה, אבל בתקופתך עבר המושג המכובס הזה לתחום הכלכלה, או אולי הכלכלה בקוף. ואנחנו שכל חיינו חוסכים, משקיעים בעסקינו הקטנים והבינוניים, לא יצא לנו להיות תשובה או בן דוב. אנחנו הם אלה שמאכלסים את המדינה, אנחנו הרוב, התומם עד לא מזמן, שעייף מהתנהגות חסרת אחריות ומזלזלת. איננו רוצים להמשיך בכך. את ילדינו חינכנו לתרום בשנת שירות ביחידות קרביות ולא בדבר צה"ל. ומה נבטיח להם בעתיד? מה אתה כראש ממשלה שעד כה פעל מתוך היסטריה ושליפות, מה אתה מציע להם? פרט לסחרירים, ספינים בעברית. ועדות בזק השולפות פתרונות מהשרוול, ניסיון לשסות ציבור בציבור. אני, אדוני ראש הממשלה, רפתן דור שלישי, וכעת בגילי זה, אתה נותן לחבורה חסרת אחריות שאתה עומד בראשה לחסל את הענף שהקים סבי בתחילת המאה הקודמת. ענף שמוציא את שם ישראל למרחוק ולשם שינוי בצורה חיובית. איך נראית ממשלה שרק לפני 3 חודשים חוקקה את חוק החלב המסדיר את כל שרשרת הייצור, כשעוד בטרם יבש הדיו על מסמכי החוק, וכבר ממשלת הסחריר האולימפית שלך מתעלמת מהחוק שהיא עצמה סמכה ידה עליו? מה זה אומר עליך, על הממשלה שלך? מה זה אומר לנו האזרחים המצפים לניהול מדינה שקול וזהיר? באמת כך מתקבלות החלטות בממשלתך? האם לשלוח את בני למלחמה תחליט בהדלת מטבע? ייתכן ואינך ראוי לתפקיד הקשה והמלחיץ הזה. ייתכן ובחרת בחבורה לא כל כך מוצלחת לניהול המדינה. להזכירך, זו אינות חנות מכולת ואתה לא תגרן בשוק. ממך מצפים ליותר. איננו מצפים לפתרונות קסם, אלא לשינוי גישה. הפרטה אינה תרופת פלא כפי שאנו רואים. הפרטה היא התפשטות של השלטון מאחריות לאומית. חזור ואחוז במושכות, שנה מדיניות כלכלית, או פנה את הבמה ואפשר לאחרים, אחראים יותר, לתקן את העוולות שיצרה המדיניות הכלכלית של ממשלתך.